كان كاتو زي أومان بشوي كي كي هو شيخين زي أومان כל הועילים יהודים רב נחמן מברסלב וכאן כתוב די אומן בשביל ש... כי הוא נצח עם די אומן כל כתוב נחמן אין נקודות מי אומן לא, אוילם, כל אוילם יהודים רב נחמן מברסלב וכאן כתוב די אומן בשביל ש... כי הוא נצח עם די אומן